אז שלום לכולם, כאן אנדרואנדי, וזהו הסמסונג גלקסי A7 2017. סמסונג החליטו להיכנס לשוק הישראלי חזק מאוד, והכניסו את ה-A7 בעזרת קמפיינים של טלפון שהוא יותר ממה שאנחנו צריכים, more than you need. ואני הצלחתי לשים את הידיים שלי על הסמסונג גלקסי A7, האח הגדול של הליין. בואו נראה מה יש לו להציע. אז הגלקסי A7 הוא טלפון עם מסך בגודל 5.7 אינץ' ברזולוציית Full HD. כן, הרזולוציה לא גדולה מדי, אבל המסך נראה ממש טוב. הצבעים שלו נעים מאוד, כמובן לא ברמה של גלקסי 7 או של הטופ של הטופ, אבל המסך יפה, צבעוני כמו שסמסונג יודעים לעשות. המכשיר די עבה ב7.9 מילימטרים, שכן זה יחסית המון, אבל זה ממש סביל ולא מרגישים את זה ביד. הטלפון מרגיש נורא פרמיאלי בגלל החומרים שלו, שזה זכוכית ומתכת, ובעיקר בצבע השחור הזה, הגס, שהכל אצלו שחור מט, חוץ כמובן מהחלק הקדמי והאחורי שהם זכוכית. אז כמעט כמו בכל סמסונג אפשרי, בצד ימין יהיה כפתור הנעילה של המכשיר, בצד שמאל יהיו כפתורי הווליום וכניסת הסים, בחלק התחתון של המכשיר יהיה כניסת ה-USB Type-C והאוזניות, ובחלק העליון של המכשיר תהיה כניסת כרטיס הזיכרון עד 256 ג'יגה. אם כבר דיברנו על הזיכרון, בואו נמשיך. למכשיר 3 ג'יגה רם פנימי ו32 ג'יגה אחסון, שזה די מספיק, בעיקר כשחושבים על זה שיש לך 256 ג'יגה שאתה יכול להרחיב, והרוב היום ירחיבו, וה3 ג'יגה רם האלה נראים בהחלט. ביחד עם המעבד של סמסונג האקסיינוס 7880 והמאלי T830 MP3, המכשיר מצליח להוציא תוצאה די נאה בטסטים ובחיי היום-יום. טסט האנטוטו שלנו ייתן לנו בערך כ-62,000 נקודות, שזה די הרבה, לא בהכרח. זה אפילו פחות מחצי מהתוצאה הכי גבוהה בשוק כיום, כן, אבל אם נחשוב עכשיו שנה וחצי אחורה בערך, זאת הייתה התוצאה בין הגבוהות ביותר בטלפונים הכי יקרים שיש. בזמנו גם האלפא שלי נתן תוצאה קרובה, אבל כמובן שאפילו האלפא לא חזק כמו ה-A7 היום. ה-A7 הוא סוג של סטפ-אפ בבאג'ט סיגמנט, זה כמו טלפון יותר יקר מה-J ומהאמצע כזה, שמנסה להתקרב לטופ. בעיקר מבחינת העיצוב, הרבה שיסתכלו על המכשיר מקדימה ולא יבינו כל כך בטלפונים יוכלו לומר שזה גלקסי 7. אבל אז הופכים את המכשיר ורואים את המצלמה. היא הרבה יותר קטנה משל הגלקסי 7, וגם היא לא יוצאת מתוך גוף המכשיר. היא סוג של שטוחה בפנים לגמרי. היא נראית ממש קטנה, אבל יש לה קצת חוזק, מה שנקרא. המצלמה היא 16 מגה-פיקסל f1.9 ברוחב של 27 מילימטרים. כשמדברים וידאו, היא תצלם לכם Full HD ב-30 FPS מקסימום, והמצלמה הקדמית גם מפתיעה המון. גם היא 16 מגה-פיקסל f1.9 שמצלמת Full HD וידאו. השתמשתי בשני המצלמות, ובעיקר בחושך היא נותנת תוצאות ממש מגניבות. מצלמות היום שנותנות תוצאות בחושך במחיר יחסית נמוך לטלפון, אפילו שכיום המחירים של הטלפון הזה עומדים בארץ על כ-2,200 שקלים. קשה להשיג בטלפונים. הגלקסי 7 ייתן לכם תוצאות מרהיבות בלילה, והטלפון הזה ייתן לכם תוצאות די סבילות, מה שנקרא. אפילו יותר מסבילות. המצלמה האחורית מצלמת מצוין באור יום, באור די מעומעם, יחסית סביר כזה, גם התוצאות ממש יפות. המצלמה הקדמית ממש הפתיעה אותי. היא מגניבה מאוד, היא יפה, האיכות טובה במיוחד, גם אם אתה לא מחזיק את הטלפון ממש ישר, הטלפון מצליח איכשהו לתפוס אותך במצב יפה. וכמובן, טלפון מודרני, יהיו בו את כל הדברים שכולנו רוצים. וי-פיי, בלוטוס, ופה יש NFC לשימוש מרבי עם מה שתרצו. אחד הדברים היותר מעניינים בטלפון הזה, זהו סורק טביעת האצבע. הוא לא כמו הטייפים הישנים בגלקסי 5 והאלפא, הוא כמו הטייפים החדשים ב-6 וה-7. מניחים את האצבע, והמכשיר נכנס, יחסית מהר. כמובן, לא ברמות של הגלקסי 7 או של האייפון 7, ממש טיל, אבל הוא נכנס וזה עובד. אפשר להשתמש בו בלי בעיה בטביעת האצבע, וזה שימושי, מהיר ופותר המון בעיות. אחד הדברים המגניבים במכשיר זה העמידות שלו בפני מים, ה-IP68. אפשר להכניס אותו לתוך המים, לשחות איתו אולי טיפה, לא כדאי, אבל אם הוא ייפול למים לא לפקוט, לא קרה לו כלום. אתם מוציאים אותו והכל איתו בסדר.
יכולים לשטוף אותו אם הוא יתלכלך, וזה ממש נוח לפעמים. היה מלחיץ לבחון אותו בהתחלה כי אתה מכניס מכשיר סלולרי מתחת למים וזה לא רגיל, אבל כשאתה מבין שלא קורה לו כלום זה ממש כיף, ולחשוב שאי בטלפון נפל לתוך אבק או משהו ובוץ, לא רוצה לקחת איזה מגבון ולנקות, פשוט תוקע אותו מתחת לברז וזהו. כמובן לא להשתמש במתן ישר אחרי השטיפה, לתת לו טיפה להתייבש, לא להשתמש בפן כדי שהמים לא יתחממו בפנים, ולשמור על המכשיר בצורה בטיחותית. המכשיר עובד על האנדרואיד 6.0.1 מרשמלו, שכן היא יחסית ישנה כבר, אבל אני די בטוח בגלל שזה טלפון חדש, טלפון שסמסונג הוציאו יחסית לא מזמן, הוא יקבל את ה7 שלו בזמן שלו, ואולי אפילו עדכון ל8 בעתיד, אבל את זה אנחנו נצטרך לחכות ולגלות. ולבסוף בואו נדבר על הסוללה. למכשיר סוללה בקיבולת 3600 מילי אמפר שאי אפשר להוציא בגלל צורת ההרכבה של המכשיר, אבל תומכת במהירות ההטענה הגבוהה של סמסונג, ואתם גם תקבלו מטען בהתאם. הסוללה עומדת יום שלם בלי בעיה, אפילו שאם אתם עובדים כבד על הטלפון ומשחקים המון, אפשר לחשוב שבערך מ8 בבוקר עד לקראת 7-6 בערב, אם ההארדקור הטלפון יכול למות גם ב5, אבל העובדה שיש לכם את האופציה לשרוד עם טלפון לפחות 6 שעות און סקרין, הוא יעבוד לכם בלי בעיה. מבחינת סטנד ביי זה יכול להיות אפילו יותר, תלוי כמה זמן אתם מחזיקים אותו ואיך אתם משתמשים בו. אז לסיכום, הופתעתי לראות מכשיר שנחשב לבאג'ט סיגמנט, עולה קצת יותר, אבל נותן תוצאות די יפות, עיצוב מגניב מאוד, ממש נעים למגע, וטלפון כיפי בכללי. כן, אולי הוא יחליק לכם קצת ביד וכדאי לקנות כיסוי כדי שהוא לא יישבר מהר, אבל הטלפון ממש נעים, הוא ממש יפה, והביצועים שלו מספקים אדם שקונה אותו. זה טלפון שבאמת כמו שסמסונג מפרסמים הוא יותר ממה שהבן אדם הבסיסי לגמרי צריך. לשחק קצת תוכלו, להשתמש המון זמן תוכלו, מצלמה טובה ברור שיש, ואני חושב שמי שקונה אותו במחיר טוב ייהנה מהמכשיר הזה לגמרי. אז חבר'ה, אני הייתי אנדרואן, אני מקווה שנהניתם מהסרטון, תעקבו ברשתות החברתיות, תגידו לי מה אתם חושבים על ה-A7, אולי משימוש עצמי, מה אתם רוצים לומר לי עליו, אולי אני לא שמתי לב למשהו, אולי יש מינוסים או פלוסים שאני לא ציינתי בסקירה הזאת. נתראה בסרטונים הבאים, יאללה ביי.